היי חברים, מה קורה? עוד עשיתי לכם את הסרטון שלי. היום אני לא כל כך יודעת מה מצפה לי בסרטון, ואמא שלי הכינה לי הפתעה. מעניין מה יש. נכון, אז יש לנו כאן קופסת הפתעות. אנחנו נקרא לסרטון הזה לוזר וווינר. לוזר ווינר? מה זה אומר? אמילי תבחר הפתעה אחת, ואני אבחר הפתעה אחת. לאחת יוצא משהו טוב, ולשנייה יוצא משהו פחות. אז בואו נתחיל. כן! מציצה. כמה זה קשה לפתוח. אז יש פה מלא הפתעות, כל פעם אנחנו נבחר את אותה אריזה בדיוק. מה את רוצה להתחיל? להתחיל מזה. עם האריזה האדומה? כן. אוקיי, יש פה שני אריזות אדומות, אחת בשבילי ואחת בשבילך. מי בוחרת ראשונה? אנחנו עושות אבן יער או מספריים. טוב, שלושה, אבן יער או מספריים, המנצח בין השניים. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. תפי. אז אני אבחר ראשונה? כן. אז אני לוקחת את העטיפה האדומה הזאת, הראשונה. אז אני אקח את העטיפה הזאת. הן שתיהן עגולות. רוצה למשש? כן. מה את חושבת שיש שם? וואי. זה עגול. זה וגם זה עגול. שתי עגולים. טוב, מעניין. רגע, זאת שלי, נכון? כן. תודה. טוב, אז תפתח? יאללה, בואי נפתח. מה יצא לך? יש לך טוב אלה, יצאת הבוז. לך יצא את הטוב, אז בואי נראה מה יצא לי. תפוח. זה גם טוב, תאכלי אותו. את רעבה בטח. סיבוב שני. סיבוב שני. אני רוצה לבחור בעטיפה הזאת. קפסולה קטנה עבודה. אבן יער או מספריים, המנצח בין השתיים. 1, 2, 3. גזרתי. אני בוחרת ראשונה. אני בוחרת את זה. אז אני לוקחת את זה. את לא רוצה למשש, לנסות, מה שקל, להרגיש? את יכולה לבחור. זה בשביל אני בוחרת את זה. או שלא. את זכורה על זה? כן, סופי? סופי. סוף סופי סופני? סוף סופי סופני. שלי נשמע קצת יותר כבד. אני אעשה את זה קל, אותי. יאללה. אני מה יש. 3, 4. אני קיבלתי שום. אני אכין היום פסטה. ואת קיבלת מלא מדבקות של אלוהל. תביאי לראות. וואו, זה חיית מחמד. זה חיית מחמד של קווילבי. ויש פה את אליסה, שגם לי יש אותה. יש פה את יפה. מהממת. תביאי נראה למצלמה. כן, תביאי למצלמה. וואי, כמה מדבקות. אז אני קיבלתי שום. ואמילי קיבלה מדבקות וניל מהממות של אלוהל שאפשר להדביק על מחברות, על הכל, אפילו על הקופסה של האלוהל. על קופסאות, נכון. על הכל. מהמם. טוב, אז אני לא יודעת, יש פה בעייתיות. זה... אני עם שום ותפוח, ואת עם כדור ומדבקות. מעניין מה יצא לנו קצת עכשיו. מקופחת. מעניין מה יצא לנו עכשיו. סיבוב שלישי. 3, 4 יאללה. אבן יער או מספריים, המנצח בין השתיים. 1, 2, 3. גזרתי. יש. אני בוחרת את... אני לא מאמינה לך.
אני בוחרת את הביצה. הביצים? הביצים. יאללה. אני בוחרת, אני ממששת. יש לי תפוח לארוחת בוקר, ושום שאני אכין את הארוחת צהריים. יש עוד חברים. אוקיי. מעניין מה יש שם ו... מה יצא לך? פלפלים? אני זכיתי בעגלים. אני רוצה ביס טעים. כיביס. ימי. ואמילי זכתה בפלפלים. נפל לך על הרצפה. נראה לי שאני אתן לך את העגלים האלה כי הם יהיו קטנות עליי. ותשאירי לעצמך גם את הפלפלים. טוב, אבל מה אני אעשה איתם? ארוחת ערב אמרנו. נכון. ארוחת ערב. סיבוב רביעי? כן. סיבוב רביעי. שבה. מה עכשיו? רגע, תחליטי. אני בוחרת עוד עטיפה. יש עטיפות אדומות ויש עטיפות של טויז אר אס. עוד עטיפה אדומה. עוד עטיפות אדומות. יאללה. שבה. אבן יער מספריים, המנצח בין השתיים. 1, 2, 3. די, נו, את לא רצינית. את זה כבר מבליח. את זה כבר מבליח. אני בוחרת לעצמי את הדבר הזה. בוא נגיד. סבבה, זה נראה לי ממש טוב. נראה לי דווקא טוב. כן. אז איזה את נותנת לי? נראה לי שאני אתן לך אותו. איזה? כן. אוקיי. 3, הם שניהם דקים וארוכים. ידעתי! מה ידעתי? יצא לך משהו טוב? כן. אני קיבלתי פופקורן. זה גם ארוחת ערב. זה קינוח. זה קינוח. יש לי ממש ארוחה שלמה. ארנקי. ואת קיבלת ארנק של דייזי, תראי לי. וואו, איזה יפה. זה מושלם. וסיבוב חמישי ואחרון. נכון, אנחנו מורידים איזה עטיפה של טויז אר אס. כן. טוב. אני יכולה לגלות לך כן. שבשתי העטיפות האלה יש משחק. שתי העטיפות האלה הם משהו טוב. יש אחד חדש שאת לא מכירה עדיין, ויש אחד שאת כבר מכירה ופתחת כמה פעמים. טוב. אז המטרה שלך זה לקבל את הדבר החדש. נכון. אז בואו נעשה בינינו מספריים. יאללה. אבן יער מספריים, המנצח בין השתיים. 1, 2, 3. 1, 2, 3. אני גזרתי. אז בשביל שיהיה פייר, סיבוב אחרון אני לוקחת בעצימת עיניים. סבבה? אני סוגרת עיניים ואני אערבב ואני אקח זה. מה יצא לי? הגדול יותר. אז בואי נפתח. אני קיבלתי פופסי. יודעת מה זה? לא. זה חשוב, זה נראה טוב. זה נראה טוב. מה זה איבא? זה משחק חדש, קוראים לזה אורביז. אנחנו נפתח את זה תכף יחד ונגלה יחד מה זה. טוב, תגלה. טוב, מעניין. בואו נפתח. אז פותחים את המתנות שלך היום, כי לי יש רק שום, תפוח, פופקורן, פלפל ופופסי שכבר פתחנו כמה פעמים. אז היום אנחנו פותחים זה ראשון, לא מצבא לי אותו. יאללה. אותו ראשון. איפה ריץ'. אז יש לנו פה 7 הפתעות ואנחנו נפתח את המטרש.
זה מסיבת יום הולדת וכוכבים. אז הרמז הוא גליטר פארטי. מה זה אומר? מסיבת נצנצים. מגניב. נשמע טוב. הצלחתי לפתוח חיצות. זה או שהיא תבכה, או שהיא תעשה ביבי, או שהיא תשנה צבע, או שהיא תירק. מדלקות. גליצ'ראץ'. טוב, יצא לך כדור ורוד. טוב, עכשיו הקטע הכיף ביותר. המתנה של סטאקלסטאון. בואו נראה. זה כל הבובות. זה הצ'קליסט, תתני לראות. בואו נראה מה יצא לנו. בואו נתחיל מהטפח הקטנה. זה יפות הם. תראי לי. מנצנצות. וואו, איזה יפות. אלה הנעליים. תתחיל את העטיפה הזאת. בקבוק יפה. המנצנצות. בקבוק. הנה. משקפיים. איזה לבוש מנצנץ. תראי לי. הוא רקה להתבלט נראה לי. זה הבגד. מין תחתון כזה וטופ או להסתכל לי. מנצנץ. לא, אני לא מסתכלת. שבה בטופים. עכשיו אנחנו נפתח את העטיפה הכי חשובה. יאללה, את הבובה. וואו. תראי לחמודה. הספרת. כולה מנצנצת. מהמם. אנחנו נלביש אותה. קוראים לה בונבון. זה שם יפה. בונבון. בונבון. והיא לא משנה צבע. נלביש אותה ונחזור. לבשתי אותה. וממש יפה. גם דחפת את הבקבוק בפה. טוב, זאת בונבון. ההורסת חושים. כולה מנצנצת. וכולה חצי חצי כאלה בצבעים של צהוב, תכלת וורוד. גם באמת. עכשיו אנחנו נבוא לצעצוע הבא שלנו. איך קוראים לו? נפתח את האורביס, כן. אורביס. טוב, זה אמור להיות איזשהו משהו קסום, זה איזשהו קסם. נכון. נראה לי מוסיפים מים ואז רואים את הקסם קורה. טוב, נפתח את החיצות. יש בזה אורביס. נפתח את כל העבודה. יש פה את ההוראות בתחתית. יש פה כפית. זה מפתח. נראה לי בשביל לפתוח. נכון. אז יש פה בעצם אורביז, לא רואים כלום, ככה זה נראה. ונראה לי שהקסם קורה כשמוסיפים מים. כדור אורביס כזה. וזה בעצם הדמויות האפשריות שאפשר לגלות בתוך האורביס הזה. טוב, אז דבר ראשון,
צריך לסובב את המכסה ולהרים אותו, להוציא אותו החוצה. להוציא אותו החוצה. כן. יש שם כמו דף אלומיניום כזה, פשוט תמשכי אותו החוצה. יפה מאוד. קחי את המכסה ותחזירי אותו בחזרה. מכסה ועוד. תחזירי אותו. חזרתי. ויש שם צ'ופצ'יק פלסטיק כזה קטן. פה. בדיוק. צריך לשלוף אותו החוצה. שלפתי. ולמלא במים. אני מביאה לך מים. לא למלא. בזהירות, לאט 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 לאט. וואי, אני רואה, איזה חמוד. תסגרי את המכסה. זהו? כן. מהמם. עכשיו קחי את המפתח הקטן הזה. סגרת את המכסה, נכון? כן. יופי, את המפתח תכניסי פנימה ותסובבי. את רואה היא מסתובבת. הדמות שלך מסתובבת. סובבי. תגידי נראה למצלמה. זהו. איזה מהמם. ולפה אורביז. ואז האורביז מסתובבים. רגע, זה לא נגמר. שלב 7, את יכולה לפתוח את הפקק הוורוד. ורוד. סובבי. סובבי לי. אוקיי. היא נוזרת לך. כן, כי מילאת יותר מנה. אוקיי. ואפשר להכניס את המפתח גם פנימה לתוך החור. אפשר, היא יוצאת, הנה יוצאת. איזה יפה היא. וזה בדיוק מה שבשלב 8 מראה. אפשר פשוט למשוך אותה החוצה, תראי לי אותה. אורביז. תראי לי. איזה חמודה. זה ציפור חד קרן עם כנפיים. תראי. חמודה, יצאת הכי חמודה. ממש חמודה. גם מראה שאפשר להוציא את הדמות מתוך הרשת. אפשר פשוט לשלוף אותה החוצה. איך עובד? כאילו, יש פה מלא אורביז. תראי איזה חמודה. את רואה? אפשר גם להוציא אותה מתוך המתקן שלה. כאילו זה הבית שלך. נכון. נכניס אותה ונסובב. אבל היא אורביז. אוקיי, עכשיו תסגרי את הרשת, בדיוק. תסגרי את המכסה ותרוקני את המים. יפה. זהו, עכשיו את יכולה להוציא את החלק התחתון. יש לך פה את כל האורביז, את הכדור של האורביז, ואת יכולה להעמיד את הבובה בתוך הסטנד. ולהחזיר את המצב לקדמותו, כשיבוא לך. תודה שצפיתם בי, נתראה בסרטון הבא. אל תשכחו לעשות לייק, להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון. ביי!